נטפליקס על המוקד. ישראלים רבים התנתקו מהשירות של החברה ביממה האחרונה. קורא לכל אחד ואחת מכם, תבטלו את המנוי של נטפליקס. ביטלתי את המנוי שלי לנטפליקס בעקבות כך שהם העלו תכנים אנטי-ישראלים. גם אני התנתקתי מאפליקציית נטפליקס אחרי 3 שנים של שימוש והנאה מהאפליקציה ומהסרטים. באותו רגע לקחתי את הטלפון ולחצתי על ביטול. כתבתי להם שם שאני לא מעוניינת בשירות שמכפיש את חיילי צה"ל. המחאה נגד נטפליקס החלה בעקבות ההחלטה של ענקית הסטרימינג לעלות היום לשירות התוכן שלה סרט ירדני המציג את חיילי צה"ל כמי שמבצעים זוועות במלחמת העצמאות. מדובר בעלילת דם שקרית כמובן. ההסתה והשקרים האלה שמופצים דרך נטפליקס עלולים להתרגם להתקפות אנטישמיות נגד יהודים ברחבי העולם ובישראל בפרט, ולכן אני לא מוכנה לשתף פעולה עם זה. הסרט הוא שקרי, הוא לא משקף את החיילים שלנו, לא את ההתנהגות שלהם, לא אותנו כעם יהודי. הסרט הירדני פרחה, שבגללו החילה הסערה, מנסה להציג את הנכבה כפי שהם מכנים אותה, מנקודת מבטה של צעירה פלסטינית שמסתתרת במרתף ביתה וצופה בחיילים הישראלים כובשים את הכפר שבו היא גרה. בסצנה הקשה ביותר של הסרט, נראים חיילי צה"ל מוציאים להורג ללא כל הצדקה משפחת פליטים פלסטינית. אני בעצמי אמא לשני לוחמים, לוחם ולוחמת, ואני מאוד מאוד גאה בהם, אנחנו כולנו גאים בשניהם, ולא יכול להיות שאנחנו נשלם לחברה גדולה ככל שתהיה וטובה ככל שתהיה שמכפישה את חיילי צה"ל. בין מאות הישראלים שביטלו את המנוי בנטפליקס נמצאת גם הדוגמנית ומשפיענית הרשת נטלי דדון. אני מאוד מקווה שהם כן מייחסים חשיבות ללקוחות שלהם, שאני הייתי אחת מהן אגב, ולתחושות שלי לגבי הכפשת חיילי צה"ל, והם כגוף ישראלי מקומי שמייצג את נטפליקס בארץ צריך לשקול אם הוא באמת נותן במה לדבר הזה. קשה להאמין שהנטישה ההמונית של הישראלים תגרום לנטפליקס לשנות את החלטתה, אך אולי תגרום לה להבין שטעתה ברכישת הסרט, ובפעם הבאה שיגיע לידי הסרט אנטישמי, תשקול האם זה משתלם לה.